זה תענוג, אוקיי, שהרב ארנב נמצא איתנו שוב, ואני מקווה שכל אחד זוכר אותו מפרשת בעלתך, ואני מעביר את השידור אליו. טוב, שלום לכולם. קודם כל, חג שמח ומועדים לשמחה. קודם כל, אני שמח מאוד מאוד לראות אתכם. האמת היא, עבר לא, ככה לא מעט זמן, אבל באמת, כשאנחנו מסתכלים ככה קצת על כל מה שקורה לנו בעולם, אז באמת, אני חושב שאחד הדברים המיוחדים שקורים ככה בעולם זה שבאמת כל יום הוא באמת שונה מחברו. כל יום אנחנו פתאום חושבים שדבר אחד יהיה, ופתאום קורה אחרת, ויש המון המון מה שיש ללמוד ככה מהדברים, אבל באמת אחד הדברים שגם אמרתי בפעם הקודמת וגם בפעם הזאת, שאחד הדברים שככה מחבר את כולנו עם ישראל, לא משנה איפה אנחנו נמצאים, זה באמת להתעניין בכל מה שקורה בעולם, איפה כל אחד נמצא, מה עובר על הקהילות שנמצאות בכל העולם, וגם היום אנחנו מרגישים ככה מחוברים לכל העולם כולו. זהו, אז אני קיבלתי את הזכות מאליות לדבר קצת על ה... אנחנו נמצאים בפתיחה של לקראת ליל הושענא רבה, ולדבר קצת באמת על העניינים האלה של הושענא רבה, ובכלל על כל התקופה ועל הזמן שאנחנו נמצאים בו. אז באמת, מה מיוחד בערב הזה? מה מיוחד בערב הזה של הושענא רבה? מה קרה הפעם ומה קורה היום בזמננו? אז באמת, אחד הדברים שחשוב מאוד מאוד לזכור אותו, זה שהיום לצערנו בית המקדש לא קיים, ובזמן שבית המקדש היה קיים, כל הנושא הזה של סוכות, ושל ארבעת המינים, ושכל הדברים שאנחנו עושים אותם היום, פעם זה היה באמת תופס מימד אחר, בזמן שבית המקדש היה קיים, מעבר לזה שהיה את כל הנושא של ניסוך המים על גבי המזבח, שנשברו מנקבת השילוח, היו בעצם מה שהיו עושים, כמו שאנחנו היום מקיפים בהושענות, את הבמה שנמצאת בבית הכנסת, פעם היו מעמידים, זוקפים ענף של ערבות על גבי המזבח, והיו בעצם מקיפים כל יום את המזבח פעם אחת. ובהושענא רבה מה שהיו עושים היו בעצם מקיפים את המזבח שבע פעמים, וזה באמת זכר למה שאנחנו באמת עושים אותו היום, שמקיפים את הבמה כמה וכמה פעמים, ואומרים הרבה פעמים את ההושענות. ראיתי עוד דבר מעניין, שאחד הדברים שאנחנו אומרים זה הושענא. אם לוקחים את המילה נא בגימטריה, של המילה נא זה 51, אז אם לוקחים את ימי חודש אלול, שזה 30 יום, ועוד 21 יום מחודש תשרי, שזה בעצם מגיעים לזמן הזה של הושענא רבה, כמעט עד איסור חג, אז הושענא, באמת, בהושענא אנחנו יכולים לזכות לראות ישועות גדולות ודברים נפלאים, שהם ממש רגע לפני תחילת השנה. גם אם אנחנו מסתכלים על מעגל השנה, רואים דבר מעניין, שאנחנו נמצאים עכשיו בחודש תשרי, במרץ של חגים, יש לנו את ראש השנה, אחר כך את יום הכיפורים, אחר כך את סוכות, שמיני עצרת, הושענא רבה וכולי, ובעצם אחרי, כמו שבעולם, ובעולם הטבע, אנחנו נמצאים אחרי הושענא רבה, אנחנו נכנסים לתקופת החורף, יש איזו תרדמה, גם מבחינת החגים, אנחנו נכנסים לאיזו תרדמה מסוימת, יש לנו אמנם את חנוכה ופורים, אבל באמת אנחנו נכנסים לאיזו תרדמה מסוימת, שחוזרים להתעורר עוד פעם בפסח, בתקופת האביב והקיץ, וכמו שהעולם מתעורר, ככה גם אנחנו הולכים ובעצם מתעוררים. אז באמת מה שחשוב לזכור, שגם היום כשאנחנו חוגגים את הושענא רבה, לא לשכוח את בית המקדש, בית המקדש קצת חסר לנו. לא מזמן עברנו את יום הכיפורים, וצריך לדעת שכשבית המקדש היה קיים, אחד הדברים שהיו נוהגים לעשות בבית המקדש, זה היו זורקים את השעיר לעזאזל, וברגע שהשעיר היה נזרק, והיה שם את חוט השני, שהיה הופך מאדום ללבן, בעצם כל אחד ואחד מאיתנו היה יודע, שהוא נקי לגמרי, חדש, מתחיל את השנה בלי חטאים ובלי דברים אחרים שהיו לו משנה שעברה. וכשאנחנו חושבים על בית המקדש, אנחנו רוצים לחזור לתקופה הזאת שכל אחד ואחד מאיתנו, תמיד כשבן אדם חס ושלום נפגע מבן אדם אחר, תמיד נשאר איזה משהו, גם כשמבקשים סליחה וגם כשרוצים ככה לעשות איזה שינוי, תמיד נשאר איזה משהו קטן. כשבית המקדש היה קיים, היינו זוכים להתחיל את השנה חדשים ונקיים, מתוך הסליחה והכפרה שהקדוש ברוך הוא בעצם היה נותן לנו. אז זה בזמן שבית המקדש הקיים, אז זה נקודה אחת שהייתה בזמן הושענא רבה. דבר נוסף, יש לנו עוד מנהג שאנחנו נוהגים לעשות אותו בהושענא רבה, וזה בעצם לחוות את הערבות. חובטים את הערבות,
עכשיו, ידוע שבאמת בארבעת המינים, כל אחד ואחד מהמינים הוא כנגד אחד מאיברי הגוף. יש לנו את הלולב שהוא כנגד עמוד השדרה, יש לנו את האתרוג שהוא כנגד הלב, יש לנו את ההדסים שהם כנגד העיניים, והערבות הם כנגד השפתיים. לכל אחד ואחד מאיתנו יש את השפתיים ואת הפה ואת כוח הדיבור. וצריך לדעת שלפעמים אדם במילה אחת טובה יכול לבוא ולשנות ולהשפיע ולתקן את העולמות, וגם הפוך, חס ושלום, בן אדם חס וחלילה משתמש בכוח הזה בצורה לא נכונה, אפילו עם מילה אחת או איזו אמירה שהיא לא נכונה עולה במקום, זה יכול להיות בן אדם לחברו, זה יכול להיות בן איש לאשתו, פתאום אדם יכול על ידי כוח הדיבור לבוא ולשנות. ולכן כשאנחנו חובטים את הערבות, שהערבות הן כנגד השפתיים שלנו, אנחנו בעצם באים ואומרים, אנחנו בעצם את כל הדברים הלא טובים שיש לנו בשפתיים, אנחנו רוצים לשבר אותם, אנחנו רוצים לתקן אותם, ואת הדברים הטובים כמובן להשאיר ולהשתמש באמת בכוח הדיבור שלנו בצורה טובה. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו בעצם עושים אותו בחג סוכות, זה בעצם עובדים על עצמנו. אז איך בן אדם יכול לעבוד על עצמו? יש ספר שנקרא מכתב מאליהו, שכתב אותו הרב דסלר, והוא כותב שבעצם יש שתי דרכים של בן אדם לעבוד על עצמו. יש דרך אחת שבן אדם מבין שהוא מורכב משני חלקים, משני צדדים, יש את כוח הגוף וכוח הנשמה, הכוח החומרי והכוח הרוחני. יש דרך אחת שבן אדם בא ואומר, אני עכשיו כדי להגיע פנימה אל החלק הרוחני שבי, אלא הצורה הרוחנית שנמצאת בכל אדם ואדם, מה אני עושה? אני עובד על התאוות שלי, אני עובד על כל מיני דברים שבעצם באים ונמצאים מחוץ אליי, ולאט לאט אדם שעובד על עצמו, הוא מגיע אל כוח הנשמה, אל הכוח הפנימי שלו, אל הדברים העקרוניים שנמצאים עמוק עמוק בתוך הנשמה. זה דרך אחת. דרך אחרת זה שבן אדם מתפלל אל הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן לאדם דעת אחרת. זה נותן לו חוכמה. אדם על ידי, מה בעצם אדם עושה על ידי לימוד תורה? כשאדם לומד תורה ומתעסק בקדושה, ההבנות שלו, ההשקפות שלו, כל הדברים שבעצם הוא לומד אותם ומתעסק בהם, הם נכנסים אליו פנימה אל תוך הלב, ומתוך זה שנמצאות בתוך הלב, הם אחר כך משפיעות החוצה גם על הדברים החיצוניים. אומר הרב דסלר, יש מחלוקת במסכת סוכה, האם סוכה היא צריכה להיות דירת הרי או דירת קבע? מי שאומר שהיא דירת הרי, בעצם אומר שאנחנו בעצם לוקחים את הגוף שלנו ומנסים כמה שיותר להפוך אותו למשהו זמני. יש לנו את הגוף, יש לנו את הביטחון שאנחנו נמצאים בו, ואנחנו לאט לאט רוצים להוריד את כביכול את הביטחון הגשמי, וכמה שיותר לסמוך על הקדוש ברוך הוא. זה נקרא דירת הרי. מה זה דירת קבע? זה בעצם להפוך את החלק הרוחני שבי, את הצד של הקדוש ברוך הוא שנמצא בכל אחד ואחד, ולהפוך אותו למשהו יותר משמעותי. יש ביטוי מאוד ידוע שאומרים, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. מה הכוונה איזה הוא עשיר השמח בחלקו? בפשטות הכוונה היא שבן אדם, כל אחד מה שהוא מקבל, הפרנסה שלו, המקום שהוא גר בו, החברה שהוא בא, כל אחד צריך להיות שמח בחלק בעצם שהוא מקבל. אבל בהרבה ספרים בחסידות כתוב שבכל אחד ואחד יש חלק מהקדוש ברוך הוא, חלק אלוקא ממעל, הנשמה הטהורה. וכשאנחנו אומרים איזה הוא עשיר השמח בחלקו, מה זה החלק שיש בכל אחד ואחד? זה החלק אלוקא ממעל. זה שכל יהודי יודע שלא משנה איפה הוא נמצא בעולם, בכל אחד ואחד מאיתנו יש איזה חלק רוחני שהוא מחיה אותנו והוא נותן לנו את המשמעות המיוחדת לחיים. וזה דבר שצריך לזכור אותו, באמת את הקטע הרוחני שיש בכל אדם ואדם. ובעניין הזה, באמת צריך לזכור שגם אנחנו, אנשים מבוגרים, אנשים צעירים, ילדים, לכל אחד ואחד צריך לזכור שיש לנו עבודה כללית לעשות, אבל כמובן, לכל אחד יש גם דרך מיוחדת בעבודת השם שלו. יש לו דרך מיוחדת, וצריך באמת להכווין כל בן אדם ואדם לדרך המיוחדת שלו, וכאן אני רוצה לספר איזה סיפור קטן. מספרים על הבעל שם טוב, שהבעל שם טוב, אחד הדברים שהיו מאוד מאוד מייחדים אותו, זה שהוא היה פתאום בא לקהילה שלו ואומר, יש לי איזה שליחות לעשות, אני רוצה שאתם תבואו איתי לאותה שליחות. וכך היום אחד בא הבעל שם טוב לקהילה שלו, לחסידים שלו, ואמר להם, בואו איתי, אנחנו צריכים לעשות איזה שליחות, ואני רוצה שאתם
תבואו איתי יחד ונלך יחד. וכך באמת היה, עלו למרכבה, התחילו לדור, ככה במשך איזה יום שלם, דערו, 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 והגיעו לזה עיירה יהודית רחוקה, אף אחד לא היה לו מושג בעצם מה הבעל שם טוב מתכוון לעשות איתם באותה עיירה. הגיעו לאותה עיירה, והבעל שם טוב יורד מהמרכבה, ניגש שם לכמה יהודים, ואומר ליהודים, אתם מכירים את היהודי וזה וזה, איפה הוא גר, נגיד נקרא לו ינקל, אתם יודעים איפה ינקל גר, אמרו לו, תשמע, יש פה הרבה ינקל, אבל יש איזה ינקל אחד מיוחד שגר בחלק החיצוני של העיירה, וגר רחוק, והוא יהודי מאוד פשוט, אתם יכול לגשת אליו. עלו חזרה כולן למרכבה, ונסעו אל אותו בית, מגיעים אל אותו בית, ופוגש, דופק הבעל שם טובה על הדלת, ואומר לאנשים שם, אתם מכירים במקרה את ינקל, זה וזה? אמרו לו, כן, אנחנו מכירים אותו, והוא עכשיו מתפלל תפילת שחרית. הבעל שם טוב מסתכל, אומר, טוב, יחסית מאוחר, עכשיו מתפלל תפילת שחרית. טוב, אמר לך, כן, חיכו שעה, חיכו שעתיים. אחרי שעתיים, אותו יהודי גומר להתפלל, מסיים להתפלל, יוצא החוצה, פוגש, רואה את הבעל שם טוב, אומר, שלום, מי אתה? אומר לו, אני רב ישראל, לא... וואו, אתה רב ישראל, התרשם ממנו ונפלא. אמר לו, תשמע, הבעל שם טוב שואל את אותו יהודי, אני חייב לשאול אותך שאלה. מה התפללת כל כך הרבה זמן? תפילת שחרית, זה רק עוד יום יום רגיל, מה לקח לך כל כך הרבה זמן להתפלל? אמר לו, תראה, אני אגיד לך מה, נכניס אותו פנימה, הראה לו את הסידור. אמר לו, תראה, אני, כשאבא שלי נפטר, הוא הביא לי את הסידור הזה, הוא אמר לי, תדע, יהודי הוא בן אדם שצריך להתפלל, וכל פעם הוא צריך לפנות אל הקדוש ברוך הוא. ולהתפלל בכל יום. אז אמר לו, טוב, אבל אתה יודע, כמה זמן לוקח להתפלל? אמר לו, תראה, אני לוקח את הסידור, הסידור הזה יש בו את כל התפילות, אומר, אני מתחיל מההתחלה כל יום, וקורא את כל הסידור מההתחלה ועד הסוף. זאת אומרת, אני מתחיל שחרית, כל יום מתפלל שחרית, מנחה, ערבית, תפילה לראש השנה, ליום כיפור, אני מתפלל את כל התפילות של כל הסוכות, אני מתפלל כל יום את התפילה של כל קורא קדושה, קריאת התורה, אני קורא את כל הסידור שאני גומר אותו, זה בעצם התפילה. צחק הבעל שם טוב ואמר, וואו, תשמע, בוא אני אעשה לך קצת סדר, בוא נעשה סדר בדברים, בוא אני אלמד אותך איך מתפללים. טוב, הושיב אותו הבעל שם טוב, אמר לו, תראה, יש תפילת שחרית, שם לו סימניה, דף, יש מנחה, מתפללים את זה רק בצהריים, שם לו סימניה, וככה עבר אותו על כל הסידור במשך שעה שלמה, הראה לו בכל אחד ואחד, ומתי מתפללים ובאיזה זמן מתפללים. היהודי כל כך שמח, אמר, וואי, אני לא מאמין שכך התפללתי כל היום, לא ידעתי שזה כך יהיה. וזהו, הוא שם את הסידור על המדף, ובעצם בא להיפרד מהבעל שם טוב לשלום. הבעל שם טוב חשב שזאת השליחות שלו, שהוא היה צריך ללמד את אותו יהודי להתפלל. נפרדו לשלום, הבעל שם טוב המשיך ללכת ולנסוע, ואותו יהודי חזר לביתו, ולא תאמינו מה קרה, איכשהו חזר לביתו, אחד הילדים פתח את החלון, הסידור נפל מהמדף, וכל הסימניות שהיו בתוך הסידור, שהבעל שם טוב שם לו, הכל נפל מהסידור. כל העבודה שהם עשו במשך שעה, הכל נפל. אמר אותו יהודי, מה אני עושה עכשיו? איך אני אצליח עכשיו להתפלל כל יום? אחרי שאמר, אני חייב למצוא את הבעל שם טוב. יצא מביתו והתחיל לרדוף אחרי הבעל שם טוב. רדף אחריו, רץ, באמת, פתאום הוא ראה את דמותו ככה במרחק, המשיך לרוץ אחריו, ופתאום ראה, שהבעל שם טוב מגיע לנהר, נהר של מים. אמר, טוב, עכשיו סוף סוף תפסתי אותו, אני אצליח להשיג אותו. פתאום הוא רואה את הבעל שם טוב מכניס את היד לכיס, מוציא מהכיס מפית, פורס אותה על המים, נעמד על המפית ועובר את הנהר, חוצה את הנהר על גבי המפית, וממשיך ללכת. אמר היהודי, וואו, מה אני אעשה? אני חייב לתפוס אותו, רץ אחריו, הבעל שם טוב מגיע לנהר, אמר, מה אני אעשה עכשיו? אומר, טוב, אין מה לעשות, תכניס את היד לכיס. הוציא מפית, שם את המפית על המים, נעמד על המפית, וחצה את הנהר, גם כן הצליח להפוך את הנהר על גבי המפית, ואז הוא רץ אחריו, בעל שם טוב, הוא תופס את הבעל שם טוב, ואז הבעל שם טוב רואה אותו, והוא אומר לו, שלום, מה קורה? אני זוכר אותך, לימדתי אותך להתפלל, מה רצית? סיפר לו את כל מה שקרה, אמר לו, תשמע, אני חייב שתחזור אליי, כדי שתלמד אותי איך להתפלל כמו שצריך. מסתכל עליו הבעל השם טוב ואומר לו, תשמע, אני חייב לשאול אותך שאלה. לפני כמה מטרים מאחורינו היה פה איזה נער. תגיד לי, איך עברת את הנער? אומר לו, מה זאת אומרת? כמו שאתה עברת, שמתי את המפית, עליתי על המפית, וחציתי את הנער.
מסתכל עליו, אבל השם טוב ואומר לו, תשמע יהודי, אתה תחזור לביתך, ותמשיך להתפלל בדיוק כמו שהתפללת עד עכשיו. הקדוש ברוך הוא כנראה רוצה את התפילה שלך, שתתפלל כמו שהתפללת. הנה עובדה שאני מתפלל בצורה אחת, ואתה מתפלל בצורה אחרת, ושנינו מצליחים להגיע לאותה מדרגה בעבודת השם. ולכן כל אחד צריך לדעת שלפעמים אנחנו, כשאנחנו פוגשים את הילדים שלנו, ואנחנו פוגשים את המשפחות שלנו, ואנחנו פוגשים את המון המון תלמידים למשל, ואנחנו אומרים לעצמנו, בואו אנחנו נלמד אותם, ובואו אנחנו נשנה אותם, ובואו אנחנו ניצור דברים חדשים. ולפעמים צריך להיות מאוד מאוד זהירים בדבר הזה, כי לפעמים כשאנחנו באים ומשנים, אנחנו רוצים שכולם יהיו כמונו, אבל באמת צריך לדעת שלכל אחד ואחד, מעבר לזה שהוא עובד את השם, וצריך שתהיה איזה דרך אחידה לכולם, אבל לכל אחד יש גם את הדרך המיוחדת שלו, וזה הדרך שבחינוך, שלכל אחד צריך למצוא את הנקודה המיוחדת שלו. אז זה ככה קצת באמת על המיוחדות של עבודת השם. יש עוד דבר מיוחד שבעצם אנחנו נוהגים, יודעים אותו, זה שבחג סוכות אנחנו נידונים על המים. לא יודע אם מן הסתם אתם יודעים או לא יודעים, אבל שנה שעברה הייתה שנה מאוד ברוכה בארץ ישראל. ירדו פה גשמים שהכינרת היא כמעט הגיעה עד לשיא שלה, שהיה צורך לפתוח את חלק מהסחרים כדי שהכינרת לא תציף את גדותיה. וצריך לדעת שכל הגשמים האלה שבעצם ירדו, זה כל ההחלטה על ירידת הגשמים והמים הייתה בעצם בחג סוכות. ובאמת זה חג מאוד מאוד מיוחד שאנחנו מתפללים, והרבה דברים שקורים במהלך השנה מחליטים עליהם עכשיו בחג סוכות, בתחילת השנה. למשל, אנחנו יודעים שכל העולם עכשיו עובר איזה תהליך עם כל העניין הזה של הקורונה וכל הדבר הזה. צריך לדעת שעל הדברים האלה זה בעצם החליטו בראש השנה, ששנה שעברה, בראש השנה עמד הקדוש ברוך הוא ואמר, השנה הזאת היא כנראה תהיה שנה מיוחדת. ומן הסתם בראש השנה הזה, הקדוש ברוך הוא גם כן החליט את אותו דבר. אני רוצה להגיד עוד דבר מיוחד על המים. אחד הדברים שאנחנו נוהגים לעשות בחג סוכות, זה לנסח את המים על גבי המזבח. אם אתם זוכרים, לפני מזמן בראש השנה, אחד המנהגים שאנחנו נוהגים לעשות, זה התשליך. מה עושים בתשליך? אנחנו מגיעים לאיזה מקום של מים, ואם אני נגיד מצייר את זה בצורה דמיונית, אנחנו לוקחים את כל החטאים שלנו, ואנחנו בעצם משליחים אותם לתוך המים, כחלק מהתשליך. ופה קורה דבר מוזר, שאנחנו מגיעים לחג סוכות, אנחנו לוקחים את המים האלה שכביכול, כאילו מלאים בכל החטאים, ומנסחים אותם על גבי המספח. איך זה יכול להיות? לפני שנייה, את כל החטאים זרקנו למים, ועכשיו אנחנו פתאום לוקחים את המים ומנסחים על גבי המזבח, זה משהו קצת מוזר. אלא שצריך לדעת שבחג סוכות אנחנו כל כך מתרוממים, מגיעים כל כך גבוה, שגם את המים, גם את החטאים שהשלחנו לתוך המים, אנחנו מסוגלים לתקן אותם ולזכך אותם, ולא רק להפוך אותם מזדונות לשגגות, אלא יכולים להפוך אותם גם מזדונות לזכויות. כתוב בזוהר הקדוש, שאחד הברכות שאנחנו מברכים אותם בהושענא רבה, אחת הברכות נקראת פית כתבה. מה זה הפית כתבה הזה? אז אומרים שעד מתי בן אדם יכול לשנות את הדין שלו? זה קורה בראש השנה, זה קורה ביום הכיפורים, זה קורה בסוכות, זה קורה, מתי הקדוש ברוך הוא כבר סוגר את סוגר את הדין שלנו? אז אומרים שככה כתוב בזוהר הקדוש, שיש שני סוגים של פתקים שנכתבים אצל הקדוש ברוך הוא. ביום הכיפורים הכתוב שהקדוש ברוך הוא סוגר את הפתקים הפנימיים. כל אחד ואחד יש לו את הדין הראשוני שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, וזה קורה ביום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא בא וחותם את הדין. אבל מתי הקדוש ברוך הוא משלח את הפתקים האלה החוצה, מתי הוא משחרר אותם בעצם לביצוע הדין, זה קורה בהושענא רבה. בהושענא רבה הקדוש ברוך הוא לוקח את הפתקים ובעצם משחרר אותם, כל אחד לבצע בעצם את דינו. ולכן גם היום בהושענא רבה, בליל הושענא רבה, יש עדיין אפשרות לשנות, יש עדיין אדם יכול עד הרגע הזה ממש בלילה הזה לבוא ולעשות דברים שבעצם משנים את כל הדברים כולם. ראיתי דבר מעניין שכתוב, כתוב שבזמן הזה של ראש השנה ויום הכיפורים, אחד הדברים שמוזכרים בתפילה, שנפתחים לפני הקדוש ברוך הוא ספרי חיים ומתים. ותמיד שאלתי את עצמי, הרי הקדוש ברוך הוא יודע הכל, יודע מה זה, מי יחיה, מי ימות, מי זה, מה, למה הקדוש ברוך הוא צריך לפתוח את הספרים האלה? מה בעצם קורה כשהקדוש ברוך הוא פותח את הספרים? למה הם נועדו? וראיתי לפני כמה שנים דבר מאוד מאוד יפה, שמופיע בספר נתיבות שלום,
אני מקווה שזה, אני לא יותר מדי ככה יפתיע אתכם, אבל אומר הבעל הנתיבות שלום רבי שלום נוח ברזובסקי, ספרי החיים והמתים הם ספרים ריקים, לא כתוב בהם שום דבר. הם ספרים שהקדוש ברוך הוא פותח אותם, והם ספרים חלקים. בראש השנה או ביום הכיפורים, כל אחד ואחד יכול להחליט איפה הוא כותב את עצמו, באיזה ספר. אם אדם מחליט שהשנה, איפה שהוא נמצא, בארץ ישראל, בארצות הברית, בניו יורק, בכל מקום בעולם, הוא מחליט שהוא עושה את השליחות שאותה הוא צריך לעשות השנה, הוא בעצם כותב את עצמו בספר החיים. ואם אדם מחליט השנה, שהוא מחליט להעביר את השנה ולהעביר את הזמן ולעשות פחות או יותר בדיוק את מה שהוא עשה בשנה שעברה, זה בעצם כביכול כאילו לכתוב את עצמך בספר המתים. לחיות ולמות זה לא רק פיזי, זה לא רק להיות בעולם הזה או לא להיות. לחיות ולמות זה האם אתה מקיים את השליחות שלך בעולם הזה, או לא לקיים את השליחות שלך בעולם הזה. וזה דבר שכל אחד בעצם צריך להחליט אותו בתחילת השנה. האם אני השנה במשפחה שלי, עם הילדים שלי, עם הנכדים שלי, עם החברה שלי, עם השכונה שלי, עם הקהילה שלי, האם אני בן אדם משמעותי ובעצם מקיים את השליחות שלי, או שבעצם אני חוזר לעשות בדיוק את אותם דברים שהייתי בשנה שעברה. וזה קורה כשספרי החיים והמתים נפתחים. אז כל אחד, אם הוא לא הספיק עוד ככה לחשוב על זה עד עכשיו, או שנה רבה רגע לפני שהפתקים יוצאים, אז כל אחד שינצל את הדקות האלה באמת, כדי לחשוב מה אני הולך לעשות השנה, אבל אני נותן לכם איזה טיפ קטן, לא תמיד צריך לחשוב על משהו בגדול. לפעמים בן אדם אומר, או, אם כבר אמרת את זה, אני בעזרת השם השנה, מתכוון השנה לשנות את מפת העולם, ולעשות דברים גרנדיוזיים, אז לא, באמת, עדיף לחשוב על דבר מאוד מאוד קטן, שאתה מסוגל לעשות, ללמוד אפילו משהו קטן, לשנות משהו במשפחתיות, ובאמת, אותו לעשות לאורך כל השנה, אבל באופן קבוע. עדיף אפילו ללמוד, אני אתן את זה בתור דוגמה, עדיף אפילו ללמוד שתי משניות בכל יום, במשך שנה שלמה, מאשר ללמוד יום אחד פרק שלם, ובעצם אחרי כמה ימים להתייאש מהדבר הזה. אז זה ככה באמת לקראת הדברים האלה. ועוד נקודה חשובה, קצת על המהלך הזה של ראש השנה. בראש השנה אנחנו, זה דבר מעניין, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. ביום הכיפורים, מה שקורה, הקדוש ברוך הוא מזמין אותנו לבית שלו, אל בית המקדש. בבית המקדש קורה דבר מופלא, אנחנו הופכים להיות עם אחד ונכנסים יחד. כתוב אחד הדמיונות של יום הכיפורים זה שהקדוש ברוך הוא זה כמו איזה מקווה גדול של מים, ואנחנו כביכול טובלים, עם ישראל, כל עם ישראל כולו, טובלים במקווה הזה של הקדוש ברוך הוא ומתארים. יש משהו ביום הכיפורים שיכול בעצם לתאר אותנו. וזה דבר שקורה ביום הכיפורים. מה קורה בסוכה? בדיוק אותו דבר. אם עד עכשיו ביום הכיפורים טבלנו במקווה של הקדוש ברוך הוא בבית המקדש, בסוכה אנחנו מזמינים את הקדוש ברוך הוא אלינו, ואנחנו נכנסים לתוך הסוכה. הסוכה זה כמו איזה מקווה קטן, שאנחנו נכנסים לתוך הסוכה למשך שבעה ימים, ואיך בעצם מקיימים את מצוות סוכה, לא תאמינו. כל דבר שעושים בסוכה, הדבר הכי פשוט שאתה עושה, אתה אוכל בסוכה, אתה מטייל בסוכה. אתה מדבר דברי תורה בסוכה, אתה אוכל בסוכה, זה ממש מצווה, זה אדם אוכל ומקיים מצווה, זה ממש, תדמיינו לדברים, זה כמו בבית המקדש, הכהנים אוכלים את הקורבנות, ומקיימים את מצוות השם, אדם שאוכל, לא, אוכל בשר, אוכל דגנים, אוכל קורנפלקס בסוכה, הוא מקיים מצווה של ישיבה בסוכה, זה פלא עצום שהדברים הפשוטים של החיים הופכים להיות ככה, וכאן, נשאלת השאלה הגדולה. אז בסוכות יש לנו את מצוות סוכה ומצוות ארבעת המינים. מה יש לנו בשמחת תורה? בשמחת תורה, לכאורה, אין איזה משהו מיוחד, יש ריקודים, יש איזה משהו שעושים ככה עם עושים ככה עם התורה, אבל באמת מה מיוחד בעצם בשמחת תורה? וכאן אומר השפת אמת, הרי במיגור דבר מעניין, בשמחת תורה מה שקורה, אנחנו כאילו הופכים להיות הסוכה. אם עד עכשיו נכנסנו לתוך הסוכה, ואנחנו מוקפים בסוכה, בשמחת תורה אנחנו הופכים להיות כמו הסוכה ומתחילים להקיף את התורה. מקיפים את התורה פעם ועוד פעם, בעזרת השם, כמו שאתם יודעים, גם השנה זה לא הולך להיות פשוט. שמחת תורה היא מקבלת גוון קצת אחר, ואני מאמין שגם אצלכם שמחת תורה היא תראה טיפה שונה, אבל צריך לזכור שמה שבעצם קורה בשמחת תורה, אנחנו שמים את התורה במרכז, ואנחנו כל הזמן מקיפים אותה ואומרים, התורה
היא מרכז החיים שלנו, אנחנו הופכים להיות כמו הסוכה, שהסוכה מקיפה אותנו, ככה אנחנו הופכים להיות ממש חלק מהסוכה. ורציתי רק עוד דבר ככה, באמת ככה לסיום, לפני שאנחנו ככה נפרדים, להגיד דבר מאוד מאוד מעניין. אנחנו נמצאים עכשיו במציאות של עולם שחווה את כל הסיפור הזה של הקורונה. איך העניין הזה של הקורונה מתקשר לחג סוכות? אחד הדברים שמאוד מאוד מאפיינים את חג סוכות, זה שכל הדברים הרגילים, אדם כביכול עוזב את הבית שלו, ועובר אל הסוכה. מה זה בית בעצם? בית זה פרנסה, בית זה ביטחון, בית זה יציבות, שבן אדם מרגיש שהוא, הכל עומד על הקרקע, הכל בטוח, הכל כמו שצריך, והוא פתאום עוזב את הדבר הזה, ונכנס אל תוך הסוכה. מה זה הסוכה? זה דבר שהוא מאוד מאוד הרעי, מאוד מאוד פשוט, הוא מאוד מאוד יכול גם להיות ככה, קצת מתנדד עם הרוח. אז על מי בעצם אנחנו סומכים בזמן שאנחנו נמצאים בסוכה? על הקדש ברוך הוא. אנחנו בעצם אומרים, אנחנו עוזבים את הביטחון שלנו, את כל הדברים הפשוטים והמובנים, ונכנסים אל תוך הסוכה. וזה בעצם קורה בחג סוכות. וכאן אני רוצה להגיד, שבעצם מה שקורה בזמן של תקופת הקורונה, אנחנו הופכים, לוקחים את כל הדברים הפשוטים, את כל הדברים הבטוחים, שיש לנו במהלך כל השנה, וכל הדברים הרגילים, כל הדברים שבעצם אנחנו, היו בטוחים לנו עד עכשיו, אם זה הכלכלה, ואם זה הביטחון, ואם זה הפרנסה, כל הדברים האלה, אנחנו יודעים בדיוק מה הולך לקרות מחר, כל הדברים האלה הולכים בעצם, ונהיים לא ברורים. אם עד אתמול הייתי בטוח שמחר אני הולך לעבודה, והכל פשוט, אם הייתי בטוח שהכל כרגיל, פתאום אני מגלה שמחר, הכל פתוח והכל יכול להשתנות. בעצם חג סוכות, במקום להיות שבעה ימים, הוא הופך להיות כרגע עד להודעה חדשה. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים, ואילו כל מה שנשאר לנו באמת, זה לסמוך על הקדוש ברוך הוא, שבעצם יאיר את עינינו, ונסתכל על הדברים בצורה נכונה, שכל דבר ודבר שאנחנו עושים, נעשה אותו מתוך אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא. וכאן אני אומר רק עוד נקודה אחרונה, צריך לדעת שיש בזה זכות גדולה. כי לפעמים בן אדם אומר, לפעמים בן אדם חי את היום, ואומר לעצמו, אני כל כך חושב מה יהיה מחר, שאני לא מספיק להשקיע ביום הזה, נגיד אדם הוא אדם נמצא בעבודה, והוא אומר, היום אני נמצא בעבודה, אבל מחר יש יום חופש, אז מחר ביום חופש, אני מתכנן לעשות ככה, וכשהוא נמצא בחופש, הוא חושב מה הוא מתכנן לעשות בשבוע הבא, אני חושב שאחד הדברים שזכינו בהם היום, זה שאנחנו באמת לא יודעים מה יהיה מחר לגמרי, אז אנחנו צריכים להשקיע בזמן שאנחנו נמצאים בו עכשיו, כי באמת אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, וזה זכות גדולה, שקיבלנו בזכות הקורונה. אז עד ככה כאן הדברים, עד ככה בגדול הדברים, רק נסכם את הדברים בגדול, הושענא רבה, זה הזמן האחרון, זה הזמן של חיתום הדין, זה הזמן שבו אנחנו בעצם זוכים לישועות גדולות, זה הזמן בעצם האחרון לשנות, לפני שהקדוש ברוך הוא משחרר את הפתקים, את כל גזרי הדין, כל אחד ואחד נפתחו לפניו ספרים, ספרי החיים ומתים, אני מקווה שכל אחד ואחד חשב, מה הוא באמת מתכוון לעשות השנה, כי כל אחד ואחד יש לו עוצמות גדולות, לא משנה באיזה גיל הוא נמצא, לא משנה בזה, יש לנו שליחות לעשות אותה בכל יום ויום, ואם הקדוש ברוך הוא השאיר אותנו גם השנה, סימן שיש לנו עוד מה לעשות בעולם הזה, וזה בעצם הוכחה פשוטה. אז שוב, רציתי רק קודם כל להודות לאליות, שהוא זיכה אותי ככה לדבר איתכם, אני רואה את זה באמת בתור זכות גדולה, ואני מברך אתכם, לא משנה באיזה מקום שאתם נמצאים, באשר אתם, שהקדוש ברוך הוא ישפיע לכם שפע טובה, שאתם תזכו לראות באמונה גדולה את כל המהלכים של הקדוש ברוך הוא, שתזכו לאהבת השם, שתזכו באמת בזמן הזה לראות את הישועות הגדולות שהקדוש ברוך הוא משפיע לנו, ובעזרת השם כל אחד ואחד יזכה באמת לראות בזמן הזה את הישועה הגדולה של הקדוש ברוך הוא, ממש עין בעין מתוך אמונה גדולה בקדוש ברוך הוא. תודה רבה לכולם ושיהיה מועדים לשמחה. תודה רבה, שבת שלום, חג שמח. איזה דברי חיזוק, יש מישהו שיש איזה הוראות, שאלות? אנחנו זה מודות לך על דברי תורה, מאוד התעורר אותי. נשוג יותר על תפילה שלי מחר. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אז שבוע הבא עדיין אין מישהו, אבל נהיה מישהו במירת השם, ו... שוב פעם, חג שמח ושבת שלום. שבת שלום.